אז לכן צריך לחזק את הנקודה הזאת של האמונה בקטע הזה, שכל מה שאנחנו רואים, קודם כל שלא יהיה לנו שאלות ופטפוטי דברים ושטויות והבלים, את כל השאלות הקשות שאנחנו כאילו שואלים, כבר שאלו משה וירמיה ודוד וכולם, כולם שאלו וכולם קיבלו את התשובות, הכל היה בסדר. וכל גדולי העולם בדקו ובחנו את התורה אות אות ותק תק, וספרו את האותיות וספרו את המילים, ידעו את הכל בעל פה וכו' וכו' וכו', ולא נשאר להם שום קושיה בסופו של דבר. וגם אם יש קושיה, מה הקושיה? על מי קושיה? על הקדוש ברוך הוא. איך אמר הקדוש ברוך הוא איוב? אתה שואל עליי שאלות, תגיד לי איפה היית ביסדי ארץ, כשאני יסדתי את הארץ איפה אתה היית? אתה יודע דבר אחד מה שאני עושה? אתה יודע איך אני עושה? אתה יודע למה אני עושה? איזה שאלה, איפה זה מתחיל? איפה זה מתחיל? אחד יגיד לרופא, למה זה שנכנס, אתה שמת לו את החבושת ושחררת אותו הביתה, ולי אתה אומר ניתוח. מה, בגלל שאני ספרדי? נו, זה חובלי. אז זאת אומרת, בן אדם לא מבין מה זה רפואה. הוא לא יודע שהרופא מבחין בזה מחלה מסוכנת שהוא הולך למות, וזה כולה פצע, אפילו שזה דומם מלא דם, מלא דם, יוצא לו הרבה דם. אבל זה חתך שסוגרים, פלסטר, שלום, נגמר הסיפור. זה אין לו דם, אין לו כלום, אומר לו ניתוח. מה זה ניתוח? אז כולנו מבינים שאנחנו לא מבינים מה שהרופא מבין, נכון? בגלל זה הלכנו אליו, לא? אז הקדוש ברוך הוא קצת יותר מרופא, קצת. בלי חלוק לבן, אבל קצת יותר. אז הוא לא יודע מה הוא עושה. וכולם בנים אצל הקדוש ברוך הוא. ואין לו עניין לקפח אף אחד. והפוך הוא מגלה ששלום, שלום לרחוק, ולקרוב, אמר השם ורפתי. אומר הקדוש ברוך הוא, אצלי הרחוקים ממני קרובים אצלי יותר מהקרובים. אז בכלל מה יש לך לדבר? אז אם הקדוש ברוך הוא נאלץ בלית ברירה לעשות ניתוח, זה אתה גורם, לא הוא. זה כמו בן אדם אומרים לו, אל תאכל מאכלים כאלה וכאלה, אל תאכל ואל תאכל, והוא כן אוכל. בסוף אין ברירה, צריכים לטפל בו. יש לו טענות, למה? מה זה למה? אחד נוסע ברכב, עושה את כל העבירות. נוסע על מהירות, עולה על מדרכות, הורג אנשים, נכנס בחנות. בלגן עשה הכל הרחוב, מאחוריו שובל של הרוגים. עוצר אותו שוטר בסוף, אומר לו, מה אתה מתנפר עליי? למה הוא שנסע מהר לא תפסת אותו? אתה משווה בינך לבינו, הוא נסע מהר לא פגע באף אחד, אתה תראה כמה לקחת אחריך. יש לו עוד שאלות. למה אני? אנשים עוברים את כל העבירות בתורה, הכל, כל העבירות, ואחר כך יש להם עוד שאלות. אז למה הוא ולמה הוא? אם הקדוש ברוך הוא היה בא איתנו חשבון, על דבר אחד קטן היינו צריכים למות. קטן. שוטר היום עוצר אותך. שוטר. אתה מתחצף? מתחצף. לא אתה מתחצף. השוטר היה חוצפן. הוא דיבר אליך לא יפה. אתה עזרת לו בחציפות. הוא אומר לך, אדוני, תתלווה אליי לתחנה. הפרעה לשוטר במילוי תפקידו. בוא. הפרעת לי עכשיו. בוא. קדימה, תעלה לניידת. אתה מתנגד? התנגדות למאסר. אתה אומר עוד משהו? עוד סעיף. עד שתגיע לשם, כבר 40 שנה בפנים אתה צריך לקבל. זה שוטר עם כובע. הקדוש ברוך הוא, אם אתה מתחצף אליו, מתחצף, לא עובר עבירה, מתחצף. מה מגיע לך? לפחות מה שהשוטר אומר,
או יותר. ואם אתה עובר עבירה ממש, אם אתה תוקף את השוטר, יא בביי, יא בביי, מגיע לתחנה, אחר כך כל הבלשים שם, סליחה, פח, אבא, מה קרה, מה קרה, שמעתי משהו, טח, עוד עד, כן, ואפילו שיש מצלמות, ויש הכל, הכל, הכל בסדר, הכל בסדר. לא, סחבא ככה, רצו לבדוק את העובי של הצוואר שלו. זה שוטרים. בורא עולם, מה יכול לעשות? בבן אדם מתחצף ועובר עבירות ועוד עבירות ועוד עבירות, ולוקח את הכוח מהקדוש ברוך הוא. השם נותן לו כוח לחיות, לנשום, לאכול הכל. את הכוח הזה הוא משתמש בשביל למרוד בו לעיניו. והקדוש ברוך הוא ממשיך לספק לו חיים והכל והכל והכל. אתם תארים לכם שאחד נותן בקבוק פפסי מתנה למישהו צמא, והוא לוקח את הפפסי, מנער אותו חזק, ופש, הופך לו בפנים לזה שנתן לו. הוא ייתן לו עוד שתייה. או אחד נותן לו עוגה ליום הולדת עם קצפת, והוא דופק אותה ישר בפנים שלו. הוא עוד ייתן לו משהו? אה? אדם מקבל מהקדוש ברוך הוא כוח. ועם הכוח, הוא דוחף כביכול את הקדוש ברוך הוא, ולעיני כולם מחלל שם שמיים, ומצפצף כאילו צפצוף ארוך. מה יהיה דינו? מבשר ודם אנחנו יודעים. והקדוש ברוך הוא סבלן שאין כדוגמתו, וסובל את הביזיונות האלה, עד שהמלאכים קוראים לו מלך עלוב, שעולבים בו בניו והוא שותק. מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך באילמים אדוני. מתי אמרו בני ישראל מי כמוך באלים, באילמים? מתי הם אמרו? בקריאת ים סוף. למה שם? למה לא לפני כן? כי כשהם ראו שהקדוש ברוך הוא הרג את המצרים בים והשליך את גופותיהם לרגליהם של הישראלים, וכל מצרי ששעבד את היהודי הוא הושלך לרגליו כדי שיזהה אותו, אז הם אמרו מי כמוך באילמים השם. למה? עכשיו אנחנו מבינים. לכאורה זה נראה כי אין לך את הכוח להרוג אותם לגמרי, תת להם מכות, דם, צפרדי עקינים, כן, להציק להם, כן, אבל להרוג אותם לא ראינו. עכשיו שראינו שאתה הורג אותם, אז אנחנו מבינים איזה כוח היה לך לסתום את הפה, כמו שאומרים, בשעה שהם עינו את הבנים שלך. עכשיו אנחנו מבינים שזה לא חולשה, לא רפיון, לא חוסר יכולת, זו גבורה. להיות סובל את העלבון. ושיש לך חשבונות, כי אתה רצית להרוג אותם במים כמו שהם הרגו את התינוקות שלנו במים, מידה כנגד מידה. לכן המתנת. עכשיו אנחנו מבינים, לקדוש ברוך הוא יש את החשבונות שלו, הוא יודע למה הוא עושה מה ומתי. אנחנו קצרי רוח, אין לנו סבלנות להמתין לראות את כל המסכת של הדברים. אבל כשיגיע הרגע שתבוא הגאולה, אוי אוי אוי, אז היינו כחולמים. אנחנו נראה שכל מה שהיה בעולם היה מסודר פיקס לפי חשבון של כל אדם וכל פרט ופרט, פאזל. אז היינו כחולמים.